שלום ליאור, אהלן. אני רוצה להציג את ליאור אופיר. ליאור הוא רקדן, הוא כוריאוגרף, הוא יוצר, הוא מתעסק בפלנקרייס, בצ'יקונג, ביוגה, והוא חי בליגוריה באיטליה, מקום מאוד יפה שבו הוא מגדל דבורים לדבש ומגדל ירקות. ליאור הוא מהנדס במקצועו, והריקוד והתנועה שינו את חייו. הסיבה שהזמנתי את ליאור להצטרף אלינו זה שיש לי רושם שהרבה פעמים השיח על... שנייה, אני צריך רגע לענות, אני מתנצל. שנייה אחת. סליחה. היי טלי, אני יכול לחזור אליך עוד מעט? ביי ביי. אז לצופים שצופים בנו עכשיו, אני בתורנות בבית חולים, בגלל זה אם יש מקרה חירום אז אני עונה, אז מתנצל על זה. הסיבה שהזמנתי את ליאור זה שבגלל השיח על התעוררות הוא הרבה פעמים בסביבות מאוד ניו אייג'יות, בסביבות רוחניות, ולי מאוד חשוב להביא דווקא את העומק של מה שקורה בסביבות של גוף. שליאור הוא ללא ספק אחד האנשים המוכשרים והמיומנים שאני מכיר בהם, כי שם קורים הרבה דברים שהם מאוד מעוררים, אבל דווקא פחות בטרמינולוגיה הזאת. לכן הזמנתי את ליאור, מאוד שמח לשוחח איתו, אולי תכף הוא יספר לכם גם איך אנחנו הכרנו. והייתי רוצה להתחיל מהמשפט האחרון שכתבת בבחירה שלך לתאר את עצמך, וזה שהתנועה והריקוד שינו את חייך. אז בבקשה ליאור. אמ, אז אולי אני אגיד שאם נקשר את זה להתעוררות, אז עבורי באמת זה שפגשתי את הריקוד, את התנועה, עבורי הייתה התעוררות. אמ, אני אגיד התעוררות לפגוש את עצמי. אמ, ו- ואפילו בזכות מי שהיה המורה שלי הראשון, ועדיין אני מחשיב אותו המורה שלי, אריה בורשטיין, שמי שבישראל יש לו מזל שיכול לחפש ולמצוא אותו. למדתי ריקוד לא כמשהו שאני לומד, לא כמשהו חדש שאני לומד, אלא כסוג של היזכרות. אולי בהקשר הזה, זה באמת, אני מקשר את הדבר הזה להתעוררות. אחרי זה אפשר לדבר, ואולי גם נדבר באמת בזמן הזה שיש לנו, על איזה מצב של, אני קורא לו ערות, שזה איזשהו מצב שאני חושב שראוי לחפש אותו, ואפשר למצוא אותו גם בריקוד. אנחנו בעולם של פרוביזציה והריקוד קוראים לזה הרבה פעמים נוכחות, presence, נוכחות ברגע. אבל העיסוק הזה בריקוד והתרגול שאנחנו עושים של המצב הזה בריקוד, עבורי ולדעתי זה בעצם משהו שאחרי זה לוקחים אותו לחיים. אחרי זה ולפני זה לוקחים אותו לחיים. זה דברים שאי אפשר להפריד אותם. אז התרגול הוא אחד, מי שמתעסק בריקוד מתרגל את זה דרך הריקוד, אנשים אחרים אני מאמין מתרגלים ומוצאים את זה, גם אני בכל מיני תרגולים אחרים. ואחרי זה זה משהו לחפש ולמצוא אותו. המצב הער והנוכח הזה. אני אגיד אולי, אמרו לי ש55 דקות הראשונות הן החשובות, אז, או הן אלה שיקוצצו לאיזה משהו, אז הכינותי מראש, קטע משיר של אהוד בנאי, נגעת בצמרות העצים, בטח הוא מוכר, ואני אקריא את הדבר הזה, שאני חושב שמאוד נוגע לדברים, למה שאנחנו מדברים. אז הוא כותב שם ושר, ועכשיו אתה כאן במכונית משומשת, עם תיבת הילוכים שתקועה ברוורס, מבקש אם אפשר להיות רק עוד פעם ברגע של חסד קשוב אל הלב. אז הרגע הזה של חסד שקשובים אל הלב, ואז הוא מפרט מה זה אומר עבורו, רגע של חסד קשוב אל הלב. והוא אומר, כשעיניך פקוחות, אוזניך כרויות, ורגליך יודעות מעצמן לאן הן הולכות.
אמ, נראה לי שזו הגדרה יפה למצב של איכות. כן. אוקיי. אז ליאור, אולי באמת נתחיל ממה שהתחלת לתאר, אולי את הזמן הזה שבו גילית מחדש, או הרגע הזה שבו אתה נזכר בתנועה, והשינוי שאתה מרגיש שחל בך בעקבות הגילוי הזה, או איך הוא קורה, אולי אפילו לשתף באיזה זיכרון מזמן ההתעוררות הזה, אל תוך הגוף, אל תוך הנוכחות. אני חושב שהדבר הראשון שעולה לי כשאתה אומר לי את זה, זה הקשבה. אמ, הקשבה שמופנית פנימה לעצמי, ואחרי זה דרך התרגול, גם היכולת להקשיב פנימה וגם החוצה, בו זמנית, שזה דבר שאני יכול להגיד היום הוא בהחלט לא קל, לא פשוט. אז חלק אחד של זה זו ההקשבה, ושכבר הדבר הזה זה תרגול אינסופי של חיים שלמים, ויש שיגידו של כמה גלגולי חיים. והחלק השני שבעיניי הוא בלתי נפרד, זו הבחירה, החופש לבחור. זה גם קשור לתרגול שאני מתעסק בו ומלמד אותו פלדנקרייס. משה פלדנקרייס מדבר על זה הרבה, שאת המשפט המפורסם שהוא אמר ואמרו את זה לפניו, If you know what you're doing, you can do what you want. אז באמת היכולת לראות דברים כהווייתם, שמאפשרת את החופש. אז אני חושב שבאיזשהו מקום אלה שני החלקים, אם אני יכול להגיד, של התרגול הזה, ומה שאני מצאתי, ומה שאני מנסה לשתף עם עוד אנשים, כשאני מלמד, או כשאני רוקד. מצד אחד היכולת להקשיב, ומצד שני, ופה יש איזושהי הפרדה שהיא בעיניי עדינה ומאוד מאוד חשובה גם, וגם אתה יודע רם יותר טוב ממני, מדברים על זה הרבה בבודהיזם, האפשרות לעשות את ההפרדה של אוקיי, הקשבתי, הגיעו אליי הדברים האלה, אבל עכשיו, אני שם את זה כשאלה, האם יש לי באמת חופש לבחור מה אני עושה בתוך זה, אם אני בכלל עושה. Mhm. אז אתה בעצם מדבר על הקשבה נכונה, ואחרי זה על פעולה נכונה מתוך ההקשבה. אז או פעולה ידיעה, להקשיב, לדעת מה אני עושה, ואז לפעול מתוך זה. לפעול מתוך זה, ואני גם הייתי מוסיף את המילה חופש. Mhm. לפעול בחופש, לא להיות, יש לי איזשהו חבר ארגנטינאי אהוב שאמר פעם, את המשפט היפה, היינו באיזשהו טיול, הגענו לאיזשהו מקום, תוכנית לעשות משהו, ואז הוא אמר את המשפט היפה שאני כזה נושא איתי, We are not slaves of our words. Mhm. אז באמת החופש הזה, שאולי אפילו אם אמרנו, אוקיי, אני הולך לעשות משהו, או הקשבתי ושמעתי משהו, שברגיל אולי מייצר אצלי איזושהי תגובה ספונטנית או רגילה או הרגילית, אז האם אני יכול למצוא חופש? Mhm. כן. כן. כשאני חושב עליך, אני חושב גם על הקשר בין חופש ועל אי ידיעה ואמון. אני חושב על הרגע שבו אני חושב החברות שלנו התמצקה, כשהלכנו לאיבוד באוקראינה, בפסטיבל קונטקט, הלכנו לאיבוד בשלג, בהר, בחושך, בלילה, כשאי אפשר היה לראות כלום. ליאור גולש הרבה יותר מיומן ממני, הוא על מגלשיים, ואני על סנובורד אחריו, ופשוט לגלוש בלי לראות כלום, לכיוון הכללי של מה שאנחנו יודעים שהוא הבקתה, בתקווה להגיע לשם. אז אני אשמח אולי אם תגיד כמה מילים על זה, והגענו בשלום. לאן שהוא, לפחות הנה אנחנו כאן. אבל להגיד משהו על הקשר בין חופש, אמון ואי ידיעה, ואולי גם לקחת אותנו לרגע ספציפי שאתה זוכר או למתודה או למשהו שקשור לתנועה שבו האלמנטים האלה באים לידי ביטוי. וואו. אני אתחיל מלהגיד משהו ונראה מה יבוא, אבל אולי בעצם זה גם התשובה לשאלה. אני הייתי משתמש
וזה אני לוקח באיזשהו מקום מהמורה שלי לפלדנקרייס, אילת אלמגור, שמדברת על האמונה, לא רק על האמון, ואני חושב שיש פה איזשהו הבדל קטן אבל חשוב. הרבה פעמים אנחנו משתמשים במילה אמונה במקום דתי, ואז כל אחד עם היחסים האישיים שלו לדת והדת שהוא מגיע ממנה. אני חושב שיש משהו באמונה, קשה להסביר את זה, אבל שהוא מרגיע, ומין כזה דבר שיהיה בסדר. ובהקשר של הריקוד, ספציפית הריקוד שרם אתה ואני מתרגלים, שמתעסק באימפרוביזציה, מתעסק בלא לדעת, אז נכנסים לאיזשהו חלל, לפעמים לבד ולפעמים עם מישהו ולפעמים עם אנשים נוספים, וביחד מגלים אותו. אז מצד אחד, אני חושב שבאמת צריך שם הרבה אמון והתגברות על פחד, כי מה יהיה בטח אם הסיטואציה, ולפעמים זה גם קורה, נגיד של פרפורמנס, שזה גם משהו שקורה, פרפורמנס שהוא לא כתוב מראש, אז לא יודעים מה הולך להיות. אז מצד אחד יש איזה משהו מאוד בבסיס העמוק של אמונה שיהיה בסדר. הרבה פעמים אני זוכר, אני אספר סיפור, אמרת לי זכר ברגע, אז הנה עלה לי רגע. כשלמדתי להיות מורה לפלדנקרייס, אז עשינו איזשהו תרגול ומישהו שכב, במקרה זו הייתה קלאודיה שהיום היא אשתי, והתרגיל היה להרים את השכמה שלה. ואני הייתי תלמיד יחסית ותיק, וניסיתי להרים את השכמה, והשכמה לא התרוממה, ולא העזתי אפילו לשאול את השאלה, את המורה, מי אני אחרי איקס שנים של לימודים שלא מצליח להרים שכמה, ולשמחתי, אחת התלמידות היותר צעירות אמרה, אני מרימה את השכמה, והשכמה לא מתרוממת. ואז הייתה שיחה על המקום הזה, אוקיי, מה עושים כשרוצים לעשות משהו וזה לא מצליח, וכמה זה באמת נוגע בי. כמה השכמה הזאת והיכולת כן להרים אותה או לא להרים אותה, פוגעת בדימוי העצמי שלי או ביכולת שלי לשרוד את הרגע הזה, הקשה, באקט הספציפי של הרמת שכמה, וכל אחד בחייו יש את הרמת השכמה שלו, שהוא נתקל באיזשהו קושי. ומתוך התשובה שהמורה נתנה באותו רגע, עלה בי איזה משהו, אני זוכר שעלה בי השיר I will survive, שבעצם היכולת שלי לשרוד לא תלויה בהאם השכמה תתרומם יפה או לא תתרומם יפה, משהו שאני אגיד באיזשהו מקום היה מנוגד לדרך שבה חונכתי, כי צריך להרים שכמה, ואם אני לא מרים את השכמה אני לא בסדר, ומי שבסדר הוא מי שכן מצליח להרים את השכמה. והאפשרות להבין בעומק של הדברים, ובאמת ברמה החווייתית, במקרה הזה בהרמת שכמה, ואולי במקרים אחרים, כל אחד והתרגול שלו, אבל למשל בתרגול שלנו בריקוד, דרך הריקוד של יהיה מה שיהיה, I will survive, עבורי זה נותן את האמונה. האמונה אוקיי, יהיה מה שיהיה, I will survive. וזה דבר נורא חשוב, כי מהמקום הזה, אני חושב שאני כבר לא פועל בשביל להצליח לעשות משהו. כי אם אני פועל בשביל להצליח לעשות את המשהו הזה, נגיד בריקוד שאנחנו מתעסקים בו, הרבה פעמים יש ליפטים או כל מיני דברים אקרובטיים, אם אני פועל להצליח לעשות אותם, אז כן, הקיום שלי תלוי בהצלחה הזאת, וברגע שאני לא עושה את זה, אני פשוט שם, אז מגיע משהו אחר, שאולי הוא הנוכחות, המקמקה הזאת שאנחנו מדברים עליה. ומתוך הנוכחות הזאת, וזה מה שיפה, ואני חושב שכל אחד שחווה כמו אהוד בנאי את הרגע של חסד קשוב אל הלב, אז יודע
ברגע שאתה משחרר את הקשר הזה בינך לבין הצלחה של משהו, או בינך לבין משהו שאתה צריך לעשות, ואתה תלוי בו, הקיום שלך תלוי בו, אז פתאום אתה מצליח לעשות את הדברים. מהמם. זה אני חושב מה שיפה. אתה מצליח לעשות את הדברים, ואפילו אם אתה לא מצליח לעשות אותם, אתה יכול ליהנות while you try, ואתה מהמם. יכול ליהנות מהדרך. מהמם. אתה באמת אומר את זה, והרושם שלי הוא קצת כמו של מעבדה, כי אנשים שמקשיבים לנו אולי חושבים, אוקיי, ביג דיל, הרים שכמה, לא הרים שכמה, מה זה משנה? יש משהו בעיסוק בגוף שהוא מעבדתי, שבו דברים גדולים שקורים בעולם, קורים בקטן בגוף, ביחסים עם הגוף, ומאפשרים לי להתבונן בדפוסים שיש לי עם העולם. ומה שאתה אומר, יש בו הרבה השראה, והוא מאוד רלוונטי לזמן שבו אנחנו נמצאים, של לעשות עם אמונה שמה שאני עושה זה כבר טוב כמו שהוא. הייתי נכון, רוצה באמת... ואולי אפילו אני אגיד שהעשייה הזאת חשובה, כי באיזשהו מקום העשייה הזאת היא קצת כמו המנטרה שלנו. אנחנו עושים את הדבר הזה, אומרים את המנטרה, ובזמן שאנחנו עושים את זה, קורה הדבר. מהמם. אוקיי, בוא ננסה לקחת את זה עוד צעד לתוך מה שקורה עכשיו. אני סקרן לשמוע איך אתה חווה גם את העיסוק בתנועה ואת העיסוק בגוף כמשאב בזמן הזה, ובאופן כללי, באופן שבו אולי גם מי שמאזין לנו יוכל להשתמש בו. ואני אולי אשים במרחב גם את המילים קשר, כי הרבה מהסוג הזה של העיסוק בקונטקט קשור לקשר ולמגע ורגש. אז אולי קשר ורגש בקונטקסט של המשאבים שיש בגוף ובתנועה. Hmm, זה לא בדיוק מה ששאלת, אבל הדבר הראשון שעולה לי זה באמת הבריאות. יש משהו שמרגיש לי בריא בהתעסקות הזו בגוף. בהתעסקות בגוף, כן, כמו שאתה אמרת, ממקום של קשר, ממקום של לפגוש את עצמי ולפגוש מישהו אחר, ולהיפגש במגע בצורה כזאת בלתי אמצעית, שהיא כל כך טבעית וחייתית ואנושית, ואני חושב להרבה אנשים, ואני חוזר למה שאמרתי בהתחלה, קצת נשכחה, כי לילדים ולתינוקות זה באמת מאוד ברור עם האימא, וכשרואים את הכלבלבים כזה מתערבבים אחד בשני בפארק ביחד, זה גם מאוד טבעי, ואצלנו בני אדם, להרבה מאיתנו, זה קצת נשכח. אז זו איזו חזרה למשהו, אני חושב, מאוד ילדי, מאוד בריא, מאוד פשוט ואמיתי. ובאמת דרך זה קורה מפגש לא רק ברמה הפיזית, וקורית גם החלפה של המון ידע, ממש ברמה התאית, הסלולרית בין האנשים, הסלולרית לא מה שאנחנו רובנו משתמשים בו כשאנחנו אומרים את המילה הזאת, אבל באמת דרך המגע עצמו עובר כל כך הרבה ידע ורגשות בינינו, עד כדי שבאמת בריקוד הזה, נגיד את השם שלו שנקרא קונטקט אימפרוביזציה, שוב, ברגעים של חסד קורה מצב שאנחנו הופכים להיות מין one animal, מין חיה אחת, ואז אני מתחיל ממש לחוש, ממש ברמה פריוספטית, אני יכול לחוש איפה הרגל, כף הרגל שלך מונחת, ואני חש את זה כל כך בבהירות, כאילו זאת הייתה כף הרגל שלי, שזה קורה גם בטנגו לפעמים, כשלרקדנים מנוסים וקשובים, וקורה פה איזשהו חיבור שבאמת הגוף שלנו כבר לא מסתיים איפה שהאור שלנו, שבדרך כלל זו ההגדרה המקובלת שאיפה שאני מסתיים, אלא באמת מתחיל להתרחב. ואז אפשר באמת להתחיל לדבר גם על רקמה אנושית אחת, ועל אמפתיה, וכל מיני מונחים שבשיח היומיומי יכולים להיות אולי מילים יפות או אנלוגיות למשהו, ובאמת בפרקטיקה הזאת שאנחנו עושים,
ממש הופכים להיות חוויה מאוד מוחשית, מהמם. שיכולה לעשות טוב, אני חושב יכולה לעשות טוב ולהביא ריפוי לנו, ובאמת, אני אשתמש במילה גבוהה, לעולם. מהמם. אני חושב שמה שאתה מתאר מחזיר מאוד למוטיבציה שאיתה התחלנו את השיחה, שזה מציאה של דברים כמו אמפתיה, שהיא מילה אחרת אולי, או דוגמה קרובה או באותה אזור של חמלה, שהיא משהו שבאמת מוצאים יותר בסביבות הרוחניות של המסורות העתיקות. אתה מדבר על אחדות שהיא ממש סומטית, שהיא מאוד מורגשת בגוף, על תחושה של אחדות, על דברים שבאמת מגיעים מהאזורים האלה. ורציתי לשאול אותך גם בתור מישהו שיש לו ניסיון גם עם ויפאסנה וגם עם פרקטיקות סיניות, והיית ביפן ותרגלת, אז יש לך גם ניסיון עם תרגולים מסורתיים, עם טייטלים רוחניים. הייתי רוצה שתספר קצת, ובכל זאת רוב הזמן שלך, כמו שאני מכיר אותך, הוא בעיקר בתנועה ובגוף. אז הייתי שמח לשמוע עוד קצת על איך אתה מוצא בגוף את העומק או את הרוחב או את האפשרויות האלה שהרבה פעמים מחפשים דווקא בסביבות יותר מסורתיות או אזוטריות. אני חושב שכל תרגול, כמעט כל תרגול שאתה עושה, כשאתה עושה אותו לאורך זמן ובוחר להעמיק בו, אין ברירה, הוא יהפוך להיות תרגול רוחני. Mm. אה, ככה אני רואה את הדברים. עבורי, העובדה שהתרגול שלי הוא פיזי, עוזרת לי, נותנת איזה משהו באמת מוחשי להתעסק בו, ובאיזשהו מקום אולי זה דומה לאנשים גם אני שנים תרגלתי מדיטציה היום, גם אני עושה את זה, אבל לא בצורה כל כך קבועה והמשכית כמו שעשיתי בעבר. ועבורי הריקוד הוא סוג של מדיטציה כרגע. והפידבק שאני מקבל והחוויות שאני עובר דרך הריקוד, ובמרחב הזה של הריקוד, הן חוויות כאלה שמשנות את החיים שלי. ואני רואה שזה קורה גם לאנשים אחרים. ולכן אני באמת חושב, מישהו פעם אמר לי את הדימוי היפה הזה, שבאמת יש שם הרבה מאוד תרגולים שאנחנו יכולים לקרוא להם תרגולים רוחניים. באיזשהו מקום כולנו אפשר לדמות איזה מין פירמידה כזאת, שכל אחד מטפס ממקום אחר. וכשאנחנו נמצאים למטה בפירמידה, זה באמת נראה שאנחנו בתרגולים או עושים דברים מאוד מאוד שונים. וככל שאנחנו עולים יותר למעלה ומתקרבים לקצה של הפירמידה, אנחנו מבינים שבעצם זה לא כל כך רחוק, עד שבסוף זה נהיה דבר אחד. אז, אז באמת אני חושב, אנחנו מדברים באמת על תרגול מסוים, או על ז'אנר מסוים, או על תרגול דרך תנועה, שיש לו את היתרונות שלו, ואני גם אגיד בכנות, יש לו את החסרונות שלו, את הקשיים שלו, ששנינו נמצאים בעולם הזה הרבה שנים, אז אנחנו גם מכירים את הקשיים וכל מיני, אנחנו קוראים לזה לפעמים השקרים הקטנים שנמצאים בעולם הזה, שכאילו כולנו אוהבים אחד את השני ומתחבקים הרבה ונוגעים, ומתחת לפני השטח לפעמים קורים כל מיני דברים שהם לא לגמרי בסינכרוניזציה לחיבוקים האלה ולחברות הזו ולשלווה שלכאורה יש. אז בכל תרגול באמת יש כל מיני צדדים, אבל אני חושב שבאמת אם בוחרים ומעמיקים ועושים את זה בעברית וביהדות, יש את הביטוי היפה בכוונה נכונה, שזה דבר שעכשיו שאני חי באיטליה, הרבה פעמים אני מנסה לתרגם, ולא קל לתרגם את הביטוי הזה, כוונה נכונה, ואני חושב שאנחנו, שמדברים עברית ומכירים את המושג הזה, את המושג היהודי הזה, אני אגיד, אז אנחנו מבינים שבאמת יש פה איזה משהו שאתה עושה אותו, אבל באמת אתה עושה את זה עם הלב, ומעמיק בו, ואז כן, קורים דברים טובים, והוא הופך להיות תרגול רוחני. מהמם. אז אנחנו מגיעים לסוף כבר של הרעיון, יש לנו עוד 5 דקות. הייתי רוצה
שאולי לא כל מי אולי זה יהיה נהדר להזמין את כל מי שמקשיב לנו לרקוד ולהצטרף לשיעורים ולג'אמים, אבל אם יש משהו שאתה חושב שאפשר להציע למי שמקשיב לנו, שיכול אולי להיות משאב או לתמוך בו בזמן הזה, או לעזור באמת להגיע קרוב יותר למצב הזה של הערות, דרך הדלת הזאת שאתה מציע. אמ, עולה לי, עולה לי לדבר על הפחד. אמ, אני חושב שהרבה מאיתנו שלא מתרגלים, או שנכנסו אולי בחיים שלהם למרחבים כאלה ורואים כל מיני דברים שקורים, למשל רואים סביבה שבה יש אנשים מנוסים, שעושים כל מיני דברים שנראים להם מפחידים, או ששמים אותם באיזשהו מקום שקשה, מקשה עליהם להיכנס למרחב הזה, וגם זה חלק מהתרגול, איך אני קופץ מעל הפחד הזה. ובאמת בא לי, היום בטח בישראל יש כל כך הרבה הזדמנויות להיכנס למרחבים כאלה של תנועה ושל ריקוד. אז מה שעולה לי זה באמת להזמין, לא לפחד, להעיז להיכנס למרחבים האלה. ואני גם אזכיר באיזשהו מקום, כי אני חושב שזה חשוב, להזכיר את האחריות שלנו, המורים או אנשים שמחזיקים את המרחבים האלה, לדאוג שהמרחבים האלה יהיו מרחבים בטוחים, כי אנחנו גם יודעים שבתוך המרחבים האלה יכולים לקרות כל מיני דברים שהם לא רק בריאים, ויכולים להיכנס כל מיני אנשים ואלמנטים עם כל מיני רצונות שהם, אני אגיד בעדינות, שהם לצד העניין. ובאמת חשוב שאנחנו שמארגנים את הדברים האלה ומייצרים את המקומות האלה, נעזור ונדאג שהמקומות האלה בטוחים. וכבר הדבר הזה, שני הדברים האלה שאמרתי, הם שני דברים שכמעט, כמו המון מהדברים שאנחנו מדברים עליהם, כמעט לא יכולים אולי לחיות ביחד בקלות, כי מצד אחד אנחנו באמת רוצים את האימפרוביזציה, את החופש, את האפשרות שמה שקורה, קורה, בלי לעצור אותו. מצד שני כן חשוב לנו שהמקום יהיה בטוח, אבל אנחנו לא רוצים למשטר אותו. והדבר היחיד שעולה לי, אולי שיכול לעזור לזה, זה באמת אותה כוונה נכונה והחסד שאיתם התחלנו. יש לנו ממש עוד דקה אחרונה, אתה מדבר ועולה לי איזה משהו שאלי ויזל אומר, בסיטואציות שבאמת קשורות לבלתי נסבלות של שואה, של לא מה העולם יכול, לא מה העולם, מה אני מבקש מהעולם, לא מה אני רוצה עכשיו מהעולם, אלא מה העולם מבקש ממני, וזה מאוד מזכיר לי את מה שאתה מדבר עליו באימפרוביזציה. להסתכל על המרחב ולראות מה המרחב מבקש ממני עכשיו, ברגע הזה, איזה מין פעולה הוא מבקש. אז אולי בדקה האחרונה שנשארה לנו, אתה יכול להגיד משהו על אימפרוביזציה כגישה שאפשר ליישם אותה גם במרחבים הספונטניים, היומיומיים שאנחנו מסתובבים בהם. אז אני חושב שבהקשר למה שאתה אמרת, הדבר שעולה לי הוא קודם כל הזמנה לאיזושהי התרוקנות. דיברתי קודם על שני החלקים האלה של קודם הקשבה עמוקה. אנחנו מדברים על ערות, אז ערות שמאפשרת להיות נוכח ברגע ולהקשיב מה עולה לי בפנים ומה יש מסביבי. ואז רגע לפני שאני מגיב לדברים האלה, לקחת איזה רגע, לנשום. הנשימה זה איזשהו כוח שנולדנו איתו ו... ואפשר וכדאי להיעזר בו. לרוקן את עצמי, בבודהיזם מדברים על ה-beginner's mind, ואז לראות מה עולה, ולהאמין. מקסים, זה דרך מאוד טובה לסיים את השיחה הזאת.
אני מרגיש שלהקשיב לך פה, אני בבית חולים ורץ בין הדברים, והאפשרות הזאת רגע לעצור ולהקשיב לך ולהיזכר, שוב פעם לגלות מחדש את הדברים האלה, בתוך מציאות שהיא לא מציאות של ג'ם, שהיא לא מציאות של ריקוד, ולהזמין את הרוח הזאת שאתה מביא לתוך העשייה, זה מה שאני מאחל גם לכל מי שהקשיב לנו. איזה שלקחת את יופי. התנועה ולהביא אותה לתוך מרחבים שהם לכאורה לא קשורים, אבל הם בעצם קשורים מאוד. Mm. זהו, תודה רבה ליאור, תענוג להקשיב לך, תענוג לשוחח איתך, ואני מחכה גם לרקוד ולנוע ולגעת ולזוז בקרוב ביחד. יאללה, רם, תודה רבה על ההזמנה, ואלמלא זה היית אתה, אני לא יודע אם הייתי נענה ככה ברצון, אני אגיד את זה בכנות. אז תודה, ותודה לכן על האפשרות הזו. תודה. אינשאללה נתראה בקרוב ונרקוד. טוב, תודה לכולם.